חבר'ה, לא. טוב חברים, סליחה על הפתיחה המשעממת. אנחנו בסרטון הזה אנחנו מחרבשים בטלפון. אנחנו לא. ובודקים מה יצא. בוא נראה מה... לא. נכנסנו למשחק. אל תראו את זה. שיקי בום. נכנסנו לפולסה. אוקיי. זה לא הפולסה. טוב, בוא נמשיך. די. עשינו משהו? לא. אבל יש במאמן כושר. אתם אומרים מתי שיש דברה? מה? זה אומר את זה. תכתבו בתגובות אם כן או לא. לא, די, לא. מה עשית? למה, די. ירשמו לאלוף גיימינג ולנזל נשקו ולעידה ישירון. ולסולטיז. מה התנה? פרסום לסולטיז. סולטיז. אם אתם רואים את זה, תתייגו אותנו. זה לא ממומן. לא ממומן. אחים שלנו. מישהו יודע באיזה קניון הם עושים את ה-20 חטופים? לא. נראה לי לא. תכתבו לנו בתגובות. מה אתה עושה פה? את ה-20,000 חטיפים של הסולטיז. מי שעוקב אחריהם יודע. מה, אתה רוצה אחד? כן, ברור. כולם רוצים אחד, אתה זה יודע. נראה לי בקניון בתל אביב איפשהו. הם עשו 20,000 חטיפים. הם הולכים לחלק אותם בחינם. תראה גם ככה אחר כך בסוף. חבר'ה, קניתי משהו טוב. Round one. היה שם דגל. 5 Opponent's turn. לא, די. Extra move. לא, אני רוצה לעשות את אין לו מפסיד. אשן. Extra move. Two. Your turn. ביו, let's go. Opponent's turn. אבל הוא מוביל איך הזמן שלנו היה כל כך קצר? שאני עשיתי. הוא פשוט סיים 2 מהלכים. עכשיו לא. אז נתחיל לעבור. די. וסעתה. Extra move. אני לא, פעם אחת הובילו עליי גדול. Round three. Your turn. Booster ready. תראו בשלב הזה Extra move. Extra move. Booster ready. Extra move. רגע, מי נמשחק בעצמו? Extra move. Extra move. Opponent's turn. ארז צמצם, אבל ארז עדיין מבין. אז מה, בקטנה הוא מבין. ותסתכל, הוא עושה מהלכים קטנים.
לא מוסרים לך, נו. לא הולך על זה. אף אחד לא אומר. Round 4. Your turn. Booster ready. לא יש לנו הולך לעבוד על הארבע. ברק, כן. Extra boost. בוא נראה לו. אמרתי את זה. זה לא נכון. אל תחשב אותי. Extra boost. לא. לא מאמין, גורמן. אבל הם קרובים בכמעט 100. פאק, הם קרובים ב-80. Extra boost. אני כן ידעתי את זה. Extra boost. עזוב. שישלב אותם. Your turn. הוא דרך פשוט בכל דברים שיש לו בשביל לנצח. כחול. Extra boost. Booster ready. ואלוף גאים. פצצה. על הפצצה. מול אלף גיימינג. תכף זה 100. Extra boost. שמאל. אף אחד לא נמצא בקדש. לאלוף גאים נמצא במה והוא יותר מייצר. תעשו גם על הערוץ שאתם משתפים בו. כוכב. Extra boost. Extra boost. Extra boost. חבר'ה, זה שאני מנצח נראה לי. כמה זמן המשחק נגמר? ממש עוד חצי דקה. הלו, צריכים לעשות את זה. הנה ואז שיתוף ליוטיוב. טוב חברים, מי שהאמין בי, תודה רבה. מי שלא, הלך עליו, לפרוץ לו לבית ואין את הבא. ציפי צוחק. זה הם הולכים למעלה. יש! חייב.